טוב, הטיול שלנו ברמת הגולן הוא גם אתגרי. איזו זרימה. איזו זרימה של מים, תענוג. והמים האלה זורים ישר למקם של נבי יהודה. למקם. כל הדרזים מגיעים לכאן, כל הדרוזים. לסיום, לילוש, כן, תגידי משהו. אני רוצה להגיד שבקרבת מקום, ממש כאן, יש את מצפור אורי אילן, ויש כאן את העיר הרומית ביזנטית אומריה, אומרית, ולא רחוק מכאן, הכל בקרבת מקום. במקרה גם הגענו. ממש במקרה. אפשר לראות, אתה יכול להצביע ולהראות את עמק חולה, את רכס וכמובן את השדות הירוקים האלה. וביום טוב רואים והחרמון, את החרמון המושלג. ולא רחוק מכאן יש את קבר יהודה, שעברו דרוזים, זה מקום קדוש, ומגיעים לכאן למקום הזה להתפלל, להשתתח על קברי צדיקים. לא רק אנחנו עושים זאת, גם הם עושים זאת. זה הכל. ופה לאט לאט, ו... נפגש בטיולים הבאים.